סימן קי"ט, סעיף א'. הסעיפים הבאים עוסקים בעניין בקשות פרטיות באמצע תפילת 18. הדין הוא שבכל אחת מברכות 18 אפשר להזכיר ולהוסיף בקשות פרטיות מעין הברכה שהוא עוסק בה. אדם שיש לו חולה בתוך ביתו יכול להוסיף ולבקש בקשה פרטית ואישית עבור החולה בברכת רפואנו. אדם שצריך למזונות יכול להוסיף ולהתפלל על פרנסתו בברכת בורך עולנו. הרמב"ם מוסיף שאומנם אפשר להוסיף ולהתפלל בקשה פרטית מעין הברכה שהוא עוסק בה, אבל רק באמצע הברכה, לא בתחילת הברכה. המשנה ברורה מסביר שאם הוא יבקש את הבקשה הפרטית שלו לפני הברכה, אז זה נראה כמו שהבקשה הפרטית שלו היא העיקר, והברכה שתקנו חז"ל תפילה לברכה, לבקשה הפרטית שלו. אז לכן צריך קודם כל להתחיל את הברכה כמו שתקנו לנו אנשי כנסת הגדולה, ובתוכה להוסיף עוד בקשה אישית. המשנה ברורה מוסיף עוד שלא מועיל משהו מתחיל מילה אחת מהברכה הבאה. למשל, אדם שרוצה להתפלל לקדוש ברוך הוא שייתן לו דעה בינה והשכל, שייתן לו שכל, רוצה להוסיף בקשה פרטית, אז לא מספיק משהו יאמר אתו את תחילת הברכה ממש, את המילה הראשונה מאתו חוינן, אלא צריך שהוא יגיד משפט שלם אתו חוינן לעוד עומדז, וכאן שיוסיף בקשה אישית מהקדוש ברוך הוא להתפלל על בינה. וכן בכל הברכות צריך להוסיף יותר ממילה אחת, צריך להוסיף איזשהו עניין, ואז הוא יכול להוסיף על אותו עניין איזושהי בקשה פרטית על הדברים האישיים שהם נצרכים לו. כל זה אמור בשאר הברכות של ברכות 18. בברכת שוימי התפילו הדין הוא שאפשר להוסיף ולבקש בקשות גם אם הם לא מעין אותה ברכה. כי ברכת שוימי התפילו, ברכת שמע קולנו, היא ברכה שכוללת את כל הבקשות כולם. אז לכן בשמע קולנו אפשר להוסיף גם בקשות לאו דווקא מעניין שמע קולנו. המשנה ברורה אומר שאדם שיודע שהוא נכשל חלילה באיזה עבירה, שיתוודה עליה בשמע קולנו ויקבל על עצמו שלא לעשות, לא לשנות באותה עבירה פעם נוספת. אדם, אומר המשנה ברורה, בשמע קולנו יתפלל על פרנסתו. גם אם הוא אדם עשיר, שיתפלל על פרנסה בשמע קולנו שלא תחסר לו הפרנסה בעתיד. המשנה ברורה אומר שביחס לשאר הברכות, אמנם מותר להוסיף בקשה פרטית בשאר הברכות של 18, אבל רק אם הבקשה נצרכת לו כבר כרגע. למשל, אדם שיש לו חולה, שיתפלל עליו ברפואנו. אדם שחסרים לו מזונותיו, שיתפלל עליהם בבורך עולנו. אבל אדם שלא יתפלל ברפואנו, שלא יחלה. שלא יתפלל בבורך עולנו, שלא יחסרו לו מזונות. בשמע קולנו אפשר להתפלל גם על העתיד. שלא יחסר לו מזונות, שלא יחלה, שימחלו לו על כל עוונותיו, אף על פי שזה לא קשור לאותה ברכה. עוד ממשיך השולחן אורך ואומר, חידוש בשם רבינו יוינו, שרבינו יוינו אומר שאדם שמבקש באחת מברכות 18 ברכה על רבים, בלשון רבים. הדין הוא שלא יתפלל את זה, שלא יבקש את אותה בקשה על רבים, בלשון רבים, באמצע הברכה, אלא בסוף הברכה. הסיבה לכך היא, מכיוון שהוא מתפלל בלשון רבים, אז זה נראה, מכיוון שהוא מבקש את הבקשה האישית שלו בלשון רבים על רבים, זה נראה כמו שזה חלק מברכות 18. כי גם הרי ברכות 18 נתקנו לומר בלשון רבים. אז לכן, כדי שזה לא ייראה כחלק מהברכה, כדי שלא יהיה בזה בעיה של משנה ממטבע שטוב וחכום בברכות, אז לכן, שיאמר את זה בסוף הברכה, אז זה ניכר שזה דבר לכשעצמו. זה הכל אם הוא רוצה להוסיף את הבקשה האישית בשאר הברכות מברכות 18, אבל אם הוא רוצה להוסיף את הבקשה האישית בשמע קולנו, או בסוף 18 ממש, קודם יהיו לרוצוינו, אחרי יהיו לרוצוינו, שם הוא יכול לבקש בלשון רבים, בלשון יחיד, אין שום בעיה. אני אקרא בפנים. אומר השולחן ערוך, אם רצה להוסיף בכל ברכה מהברכות האמצעיות של 18, איזושהי הוספה, איזושהי בקשה אישית, מוסיף. כיצד? היה לו חולה. אדם שיש לו חולה בתוך ביתו, מבקש עליו רחמים בברכת רפואנו. הוא יכול להוסיף במילים פשוטות שלו,
בקשה נוספת ברפואנו. היה צריך פרנסה, מבקש עליה בברכת השונים. וכשהוא מוסיף, אומר הרמ"א, יתחיל בברכה ואחר כך מוסיף. אבל לא יוסיף ואחר כך יתחיל את הברכה. למה? כי צריך להראות שהברכה היא העיקרית והבקשה האישית שלו תפעילה לברכה העיקרית שתקנו חז"ל. אז לכן שיתחיל את הברכה ובתוך הברכה יכלול את הבקשה הפרטית שלו. אבל שלא יהיה מצב שהוא מקדים לפני הברכה את הבקשה הפרטית שלו, אז זה נראה כמו שהבקשה הפרטית שלו היא העיקר, והברכה שתקנו חז"ל תפעילה לבקשה האישית שלו. ובשומע תפילו יכול לשאול כל צרכיו, שהיא כוללת כל הבקשות. בשומע תפילו אפשר לשאול את כל הצרכים שהוא רוצה, גם אם הם לא מעניין הברכה, כי שמע כולנו כולל את כל הבקשות כולם. והמשתבור מוסיף שאפילו אם זה לא נצרח לו כרגע, אפילו אם הוא רוצה רק להתפלל על העתיד, שלא יחסרו לו מזונותיו. גם הדין הוא שמותר. ולרב רבי יוינו, כשמוסיף בברוכו מעין אותה ברכה, אם מוסיף אותה בשביל כל ישראל, אומר אותה בלשון רבים ולא בלשון יחיד. ולא יוסיף אלא בסוף הברכה. אדם שרוצה להוסיף בקשה אישית לא על עצמו, אלא על רבים. מה שהשולחן ערוך אומר, כל ישראל זה לאו דווקא, אפילו על רבים. הדין הוא שמותר לו להוסיף, אבל שלא יוסיף באמצע הברכה, רק בסוף הברכה. אם הוא יוסיף באמצע הברכה, זה נראה כמו שזה חלק מהברכה, וזה לא נכון. ואם שואל צרכיו ממש, כגון שיש לו חולה בתוך ביתו, או שהוא צריך לפרנסה, יכול לשאול אפילו באמצע הברכה. והוא שישאל בלשון יחיד, ולא בלשון רבים. ובברכת שומע תפילו, וכן בסוף התפילה, בין קודם יהיו לרצון, בין אחרי יהיו לרצון, יכול לשאול בין בלשון יחיד, בין בלשון רבים. נלמד את סעיף ב', יש מי שאומר שכשמוסיף בברכה לצורך יחיד, לא יאריך. יש כאן נידון במשנה ברורה, מה הדין? למדנו קודם את שיטת רבינו יינה, שהמשנה ברורה אומר שכך ראוי לפסוק, שאדם שמבקש בקשה פרטית עבור רבים שלא יאמר את זה באמצע הברכה, אלא בסוף הברכה. המשנה ברורה מוסיף שזה הכל יחיד שמבקש עבור רבים, אבל רבים שמבקשים עבור רבים, מותר להם לבקש אפילו באמצע הברכה. יש נידון במשנה ברורה מה הדין רבים שמבקשים עבור יחיד, האם מותר להם להוסיף באמצע הברכה או רק בסוף. אז הוא מביא שכשמעריל היה חולה, אז רבים אמרו סליחות והתפללו לצורך המעריל, אז הנה אנחנו רואים מכאן שרבים מותרים להתפלל לצורך יחיד אפילו באמצע ברכה. דוחה המשנה ברורה ואומר שאין מכאן ראיה, כי שייני מעריל שהצורך שלו לא צורך יחיד, רבים צריכים לו ולתורתו, אז זה נקרא צורך רבים ולא צורך יחיד. אז עדיין אין לנו ראיה אם רבים מותרים להתפלל לצורך יחיד באמצע אחת מבירקויס 18.